הפעם, ממש לפני חג החנוכה, ציינו במועצה האזורית עמק חפר 75 שנים לאירוע המצור הבריטי על קיבוץ גבעת חיים, אירוע של גבורה שעולה מאוד את חג החנוכה, שאיכשהו לא זכה למקום הראוי לו בין דפי ההיסטוריה, אבל מי שמקדיש כבר 10 שנים מחייו לחקר האירוע הזה הוא עמי בארי, תושב קיבוץ עין החורש הסמוך לגבעת חיים, ובשבוע יצא לאור ספרו הרוח איתן שמספר על מה שקרה שם בסוף נובמבר 1945. שלום עמי. שלום. ספר לנו מה קורה, איך זה מתחיל? לפני 75 שנה, ערב חנוכה, ממש 4 ימים לפני הדלקת הנר הראשון, מגיעה אוניית מעפילים לחוף שפיים. זה היה ביום שישי, 23 לחודש. האונייה הצליחה לפרוק את רוב המעפילים שהיו על סיפונה, אבל הבריטים גילו את האונייה, ותפסו אותה ועצרו אותה יחד עם 2 סירות של הפלים שהורידו את האנשים. וקלעו אותם. ההגנה מחליטה עוד באותו לילה להגיב פעם ראשונה בכוח. זאת הייתה האונייה הראשונה שנעצרה על ידי הבריטים אחרי מלחמת העולם השנייה. ולכן ההגנה יחסה חשיבות רבה מאוד, והיא שלחה 2 מחלקות פלמ"ח. האחת לסידני אליש על יד שפיים, והשנייה לגבעת אולגה. המחלקות האלו היו אמורות לפוצץ את תחנות המשטרה, הם הצליחו רק באופן חלקי. לחבר'ה מהמחלקה בגבעת אולגה היה פצוע, ולכן הם מהירו איתו לגבעת חיים, פינו אותו לבית חולים. הבריטים למחרת הלכו בעקבות העקבות והגיעו לגבעת חיים, והם דרשו להיכנס לקיבוץ ולערוך חיפוש. כדי לחפש את מי? כדי לחפש, הם בהתחלה אמרו שהם באים לחפש את המחלקה הזאת. את אנשי ההגנה. מה קורה חברים וחברות? היום אני רוצה ללמד אתכם כיצד להעביר את כל הם אמרו, אין דבר כזה, אנחנו לא פושעים, אתם לא תיכנסו ותעשו כאן חיפוש. ואז הבריטים הטילו מצור על קיבוץ. הם התחילו להזרים כוחות אדירים לכיוון הזה. צריך להבין, זה הייתה אז ארץ הרבה יותר קטנה מהיום, עם הרבה פחות אנשים, עם הרבה יותר מעורבות. וגבעת חיים, הדבר הראשון שהם עשו, הם הדליקו מעל מגדל המים חבית עם סמרטוטים וסולר שהייתה מיועדת למטרה הזאת בכדי לקרוא לעזרה, ואת העשן קלטו גם בקיבוצים השכנים, וגם הודיעו טלפונית למטה ההגנה, וההגנה גייסה מיד את כל האנשים מצפון, זיכרון, פרדס חנה, כרכור, חדרה, וכל היישובים החקלאיים שמסביב, ומדרום מנתניה, אבן יהודה והלאה. האנשים התחילו בהתחלה להגיע לגבעת חיים, אבל כשהבריטים הזרימו עוד ועוד כוחות אפשר היה להגיע לגבעת חיים, והם הגיעו לעין החורש. וכך אנחנו נמצאים בלילה, שבין 25 ל-26 בחודש. בין 25 עכשיו אני רוצה רק לציין, עמי, אני רק רוצה לציין שבקבוצה הזו לא היו רק אנשי הגנה, היו גם בני נוער, בני 17, 18, אפילו יותר צעירים מהכשרות, מהקיבוצים שהיו בסביבה. הקבוצה הזו מתארגנת, מעבירה את הלילה בקיבוץ עין החורש, ולמחרת יש תקלה חמורה מאוד בתקשורת בין האנשים בגבעת חיים לעין החורש, תקלה שגרמה בעצם לטרגדיה נוראית. ספר לנו מה הייתה התקלה בתקשורת. אני לא חושב שזה בדיוק תקלה. גבעת חיים בבוקר של כ"א כסלו, 26 לחודש, הבריטים מנסים לפרוץ, הם לא מצליחים, אבל הם מצליחים לפגוע קשה מאוד בחבר קיבוץ שנפטר אחר כך, ואז הם פורצים מצד שני ומצליחים לפרוץ, ובגבעת חיים מאותתים מגדל המים אמבולנס דחוף לעין החורש בכתב מורס, ובין החורש קולטים את זה, מבינים שזה עזרה דחופה. רגע, אני רוצה להבין, הם שלחו הודעה בכתב מורס שקראו בעצם להגיש עזרה רפואית? לא, הם לא ברור, העניין הזה לא ברור. בעדויות שישנם ברורה המילה אמבולנס, אבל היה ברור בגבעת חיים וגם בעין החורש היה ברור שגבעת חיים יודעים שאין להם אמבולנס, לכן הם הבינו שהפירוש של אמבולנס זה עזרה. ואז בכל המאות שהתרכזו בעין החורש מסתדרים ב3 קבוצות, בשלשות, ויוצאים לכיוון מערב. יש שם דרך
שהולכת, והם מסתדרים על הדרך, הם מתחילים ללכת, הם כולם עם מקלות, עם כיכרות לחם, עם אבנים. עם כיכרות לחם. עם כיכרות לחם. כיכרות לחם. כי הם חשבו שבגבעת חיים אין מה לאכול, ואולי זאת העזרה שהם מבקשים. הם לא הבינו, זה היה מורס. לא היה טלפון, לא היה כלום, לא היה מכשירי קשר. אז יוצאים מאות אנשים עם מקלות, עם אבנים ועם כיכרות לחם, ומגיעים לגבעת חיים, ובכניסה לגבעת חיים... לא, הם לא מגיעים לגבעת חיים. בדרך, בערך במחצית הדרך, עומדים משוריינים וטנקים בריטים, וחוסמים את המעבר, את הכניסה לגבעת חיים, וקצין בריטי עם כפפות לבנות, יורד מהטנק הראשון, ואומר לאנשים תעצרו. ואנשים נעצרים, ורגע אחד מצבתים, אבל אז הסגן של מי שהיה מפקד בכוח, ותכף נדבר עליו, אומר, צריך ללכת קדימה, ובחורה מקיבוץ, הייתה מיועדת לקיבוץ שלוחות, מגרעין דתי, צועקת, קדימה למען המולדת, ואנשים מתחילים ללכת ועוברים לריצה, והקצין הבריטי צועק פייר, אש. והם יורים עם טומי גנים, לא באוויר, לא לרגליים, הם יורים על האנשים בכדי להרוג. זה היה משהו נורא, נורא, ממש על האנשים. על המקום נהרגו שם 7 איש, נפצעו 40, וחלק שהצליחו לעבור, קודם כל פינו את הפצועים לגבעת חיים ולעין החורש, אבל מי שהצליח לעבור נעצר ונלקח ללטרון ולרפיח למעצר של כמה חודשים. ומתי הבריטים מורידים את המצור מגבעת חיים, מסירים אותו? הבריטים, תראי, זה תלוי, הבריטים באותו רגע שמבינים מה שהם עשו, הם מפסיקים את האש. באותו רגע שהם רואים. הם מציעים גם להגיש עזרה, אבל ההגנה מסרבים לתת להם להגיש את העזרה, כי גם בגלל הכבוד, אבל בעיקר בגלל שהם מפחדים שהבריטים יקרו את האנשים הפצועים ויענו אותם, בשביל לנסות לחקור אותם מאיפה הם הגיעו. ולכן ההגנה דורשת שיבואו אמבולנסים שנמצאים על כביש 4 ליד מעברות, שהם יפנו את הפצועים. הבריטים לא מסכימים, ובלית ברירה לוקחים משאית מעין החורש, מפזרים עליה קש, ועליה משכיבים את הפצועים קשה, והמשאית יוצאת לאט לאט מגבעת חיים לכיוון ביילינסון. תשמע, זה סיפור מאוד מאוד דרמטי, ואנחנו לא ניכנס לכל הפרטים. מי שירצה בוודאי יוכל לקרוא אותם בספר שלך. אני שומעת אותך מספר את הסיפור הזה. סיפור באמת גבורה אזרחי, של חברים מעמק חפר ומהסביבה, שלא יכלו לראות את חבריהם בגבעת חיים נמצאים במצור, בצרה כל כך גדולה, ולעמוד מנגד. יוצאים לעזרתם בידי מקלות אבנים וכיכרות לחם, ונורים באש חיה על ידי אנשי הצבא הבריטית. 9 מהם בסופו של דבר מצאו את מותם באירוע הזה, ביניהם אנשים מאוד מאוד צעירים. איך סיפור כזה לא מופיע בדפי ההיסטוריה? איך זה שהסיפור הזה הוא לא סיפור מוכר? ואתה מדבר על האונייה הראשונה של המעפילים שהבריטים עצרו, שהגיעה מאירופה אחרי מלחמת העולם השנייה. איך הסיפור הזה נשכח? תראי, אני חושב, זה קשה להסביר את זה היום. תראי, התקופה היא תקופה אחרת לגמרי, צריך להבין. אין אמצעים שישנם היום, אפילו לשמר אין אמצעים. חוץ מזה, הבריטים שלטו בארץ, בכוח הזרוע הם שלטו. הם לא היו אנשים נחמדים. הם לא שיתפו פעולה עם מי שעזר להם במלחמה כנגד הגרמנים. הם להפך, הם הלכו נגדם. וקודם כל היה חשש שאם יפרסמו דברים ברורים מדי, אז הבריטים ישתמשו בזה כנשק. אני חושב היום במבט לאחור, כשאני קורא חומרים היום, שגם הבריטים בעצמם התביישו במה שהם עשו. הם לא חשבו שזה מה שיקרה. שהם ירו כך באזרחים בעצם. ירו באזרחים, זה לא רק זה. הקצין שהיה מפקד על המקום הזה, הגיע מאירופה, הוא היה במחנות הריכוז, הוא ראה מה עשו שם ליהודים, ואיך הוא יכול היה לעשות את העניין הזה. אבל רציתי עוד משהו להגיד, מה שהכי חשוב. בין ההרוגים, יש מצבת זיכרון, אנדרטה, בין עין החורש לגבעת חיים, שאפשר להגיע אליה בקלות עם ווייז וכל דרך אחרת. בין 9 השמות שכתובים שם, השנבים שכתובים בשמות, ישנם 4 קיבוצניקים, שבאו מהמוסך, מהמסגריה, מכל מקום שהוא, עם בגדי עבודה. ישנם 2 דתיים, משלוחות, שהיו נוער דתי, שהיה מיועד להגשים, ואחר כך הלכו לעמק בית שאן, והיה בחור בית"רי, מירושלים, שהיה בנתניה באותו זמן, והגיע. זאת אומרת, האנדרטה הזאת משקפת את עם ישראל במיטבו, מכל שכבות הציבור היו שם אנשים.
המרואיין הקודם אמר קודם שצריך לאהוב אחד את השני. פה זו הייתה אהבה עד מוות. אנשים ידעו לקראת מה הם הולכים, והם הלכו ביחד, מכל הזרמים והתנועות. וזה מה שעה. כן. לך יש גם קשר אישי, נכון, מכיוון שאימא שלך ממש אימצה את יעקב אדטו, אחד הנופלים באירוע, נער בן 17, איש חברת הנוער מטורקיה. ספר לנו על הקשר של אימא אליו, ליעקב. כן, זה מדהים. אימא שלי עלתה 10 שנים קודם מבולגריה, אחת מהראשונות שעלינו בבולגריה. היא הייתה באה לעין החורש, פה הכירה את אבא והם התחתנו. הקיבוץ היה קיבוץ של פולנים. אמא הייתה היחידה שידעה לדינה. וכשהגיע הגרעין, הנוער הטורקי, הייתה היחידה שיכלה לתקשר איתם, לדבר איתם, להבין אותם. ובין הנערים היו 2 אחים, היה יעקב ושבתאי. יעקב הגיע בין 15 לעין החורש, ילד. אמא שלי טיפלה בו, אימצה אותו. והיא סיפרה אחרי הרבה שנים, שכשהיא רצה בעצמה לתפקיד שלה על מגדל המים, להיות מוטטת, היא ראתה את יעקב רץ לכיוון האנשים שיוצאים, היא אמרה לו, יעקב, לאן אתה רץ? חכה, עצור. הוא אמר, אני רוצה להיות הראשון. היא אמרה לו, אבל אתה יחף. הוא אמר, יהיה בסדר, והוא רץ. והוא נהרג. ויש תמונה אחת שנשארה מאז של פצוע, ומי שמסתכל טוב טוב על הפצוע, רואה שהוא יחף. זה יעקב אדטו. הלך יחף מעין החורש לגבעת חיים, בן 17 בלבד, ומצא את מותו. עמי, ספר לנו היכן נמצא הגלעד לזכר חללי המצור על גבעת חיים, למי שירצה אולי לנסוע לשם בשבת כדי להוקיר את זכרם? קודם כל, אני ממליץ לבוא עכשיו, כי המקום יפהפה עכשיו, הכל שמה ירוק ופורח. נוסעים או לעין החורש, או לגבעת חיים. אם דרך עין החורש נכנסים לכיוון בית הספר האזורי, וזה כבר מוליך אותך למקום הזה. אפשר עוד מילה? כן. מי שפיקד על המצור היה בחור מקיבוץ עד שמר, יוסף אשכולי. הוא היה זה שפיקד על האנשים שהלכו מעין החורש. הוא לא רצה להיות המפקד, הוא בא כי קראו לאנשים להתייצב, אבל הוא ראה שהוא בא לדרגה הגבוהה ביותר, והאיש עם הניסיון הגדול ביותר, והוא לקח על עצמו את הפיקוד. וכשהם היו צריכים ללכת, והבריטי אמר לו לעצור, הוא עמד רגע והתלבט. הוא הבין לאן זה יכול להגיע. אבל אז הוא הבין עוד דבר. שאם עכשיו הוא ייסוג, אז הוא מסמן לעם ישראל, שברגע של קושי אנחנו צריכים לסוג. אסור לנו להתקדם. ואין ברירה, הוא הבין. אין ברירה, אלא צריך ללכת קדימה. וכשהאיילה, אחת הקורבנות, צעקה למען המולדת קדימה, הוא צעק קדימה והם כולם התחילו לרוץ. והבריטים פתחו באש, אבל בזה הוא סימל גם לבריטים, גם ליהודים וגם לעצמו, שצריך לדעת ללכת קדימה. כן. אנחנו נסתפק בדברים המרתקים שאתה מספר לנו כאן. את כל השאר אפשר לקרוא בספר שלך שיצא לאור ממש השבוע, הרוח איתן, מאת עמי בארי. עמי, אני מאוד מודה לך על העבודה.